והנה תמר איתנו. עכשיו שומעים אותך, איזה אושר, איזה כיף. מה שלומך היום? היטב. האמת כן, היא הצלחת. שהיום התחיל בידיעה ממש מזעזעת, שעשתה לכולנו זעזוע ובחילה על פונדקאיות בקמבודיה, אני לא יודעת אם ראיתם את זה. לא, לא ראיתי. שפונדקאיות בקמבודיה, התחום לא היה מוסדר, זה אחד הדברים שיש לנו נגד פונדקאות חול במקומות שזה לא מוסדר, שזה לא חוקי אבל גם לא חוקי. אכן. ואז בקמבודיה זה היה לא מוסדר, ויום אחד החליטו שזה לא חוקי, עצרו את הפונדקאיות, האשימו אותם בסחר בבני אדם, הן אוי ילדו אוי אוי. כשהן כלואות ואזוקות על הרצפה, והכריחו אותם לגדל את הילדים. אומייגוד, מתי האירוע קרה השנה? כן, כלומר, אורית שלחה לנו הבוקר את ה... אוי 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 זה אוי. ממש מזעזע אותנו. זה ממש מזעזע, אנחנו... אני אקרא על זה אחרי הספייס, ואני כמובן אעשה שיתופים ולדברים האלה. וואו, אז אמנם הבשורות הן קשות ולא נעימות מקמבודיה, אבל אנחנו ננסה לדלג מעליהם. אז על ההתחלה הבנו למה כדאי לעשות בארץ, או לפחות במקום שזה מוסדר ומעוגן בחוק. אכן ככה, אני רק רוצה להקדים שני דברים לפני שאנחנו מתחילים. דבר ראשון, אני רוצה להגיד משהו לגבי הספייס בכלל, וספייס פונדקאיות בפרט. בניגוד לכל פורמט אחר, שבו יש הגבלה של זמן, שעה, מנסים לדחוס, מנסים לגעת בכל הנושאים, פה יש לנו סדרה ארוכה, לא שמתי לגבול, יכולה להיות גם 10 ספייסים, גם 20, כך שיהיה מקום לכל האספקטים לדון עליהם ולדוש בהם. זה הדבר הראשון שרציתי להגיד. הדבר השני שרציתי להגיד, וזה הדבר החשוב, זה ספייס פונדקאיות. לא ספייס ויכוחים עם פונדקאיות, או ספייס ביקורת על פונדקאות. בבוא העת נדון בנושאים המורכבים והלא נעימים של פונדקאות, תוך שמירה קפדנית, שזה יישאר תמיד מקום בטוח לפונדקאיות. זה הספייס שלהן, ואני עבדן הנאמן. תודה. איתנו, תמר. מה שלומך, תמר? אני אחלה. אז אני קצת אספר עלייך טיפה. Yeah. תמר היא דוקטור תמר, היא בלשנית, מומחית לשפה הפרסית ולאיראן. יש עליה ערך בוויקופדיה. בשתי שפות. או, לא, אני הסתכלתי רק על שפה אחת, את רואה? גם בפרסית. גם בפרסית, נהדר. חלום שלה זה להיות נספחת התרבות הראשונה של ישראל באיראן החופשית. אני הכרתי את תמר לפני כמה שנים בענייני פונדקאות, ואז גילינו שיש לנו חבר משותף, פרופסור גלעד צוקרמן, כן, אנחנו הכרנו על רקע פונדקאות, חשבתי שהכרנו דרך גלעד. לא, אנחנו הכרנו על זה שאני הגבתי למשהו שהיה בפייסבוק על פונדקאות, ואני כתבתי שכל מה שהמדינה צריכה לדאוג זה לשלומן ולביטחונן של הפונדקאיות, וזה התפקיד שלה. ואת אמרת, הורי הורי או משהו כזה. כן, ואז מצאנו שאנחנו מכירים את גלעד צוקרמן. במהלך ההכנה לספייס מצאתי עוד שני דברים שאנחנו חולקים. אנחנו נולדנו באותו בית חולים, במשגב לדח בירושלים, ושנינו למדנו בבית הספר מעלות דפנה אשר בירושלים. די. כן. וואו. ושנינו לא... חולקים אהבה לבישול, המרק הכי טוב שלי זה מתכון שלך. שנינו חולקים אהבה לבישול, חוץ מירק אחד ש... שאל תגיד, זה אמור להיות פה מקום בטוח בשבילי, לא להזכיר ירקות שלנו. אמרתי, את שמו אין לומר, את שמו אין לומר. כן. אז מה עוד את רוצה להוסיף על עצמך? בהקשר של פונדקאות, אני הייתי הפונדקאית הראשונה בישראל שנחשפה בשמה ובפניה בטלוויזיה. אני הייתי פונדקאית לא סטנדרטית, בזמן שרוב הפונדקאיות היו קשות יום, הוועדה אפילו לא ידעה איך לאכול אותי, ועכשיו בעצם הסטנדרט הגיע אליי. אני בהרבה דברים, אני עושה כל מיני דברים לא סטנדרטיים, ואז הסטנדרט פתאום הגיע אליי. אז היום רוב הפונדקאיות הן... למעשה, אורית, אני לא הייתי מתרצה לכם בהמשך, אבל היא עושה דוקטורט על פונדקאות, ויש לה המון המון סטטיסטיקות, וההתפלגות של הפונדקאיות, חוץ מההתפלגות המגדרית שכולנו נשים, אז סוציו-אקונומית והשכלתית ומה שתרצו, זה בדיוק ההתפלגות באוכלוסייה.
כלומר, אין... חוץ מאולי הקצוות של השוליים, שלא ייקחו פונדקאיות שהן יותר מדי היום, לא ייקחו פונדקאיות שהן יותר מדי קשות יום, או... לוקחים פונדקאיות שהתהליך לא יכול להזיק להן. אז אני הייתי, כאמור הראשונה, הייתי צריכה לקבל אישור של בית משפט לענייני משפחה, כדי שהפנים שלי והשם שלי יופיעו בערוץ 10, לא קיבלנו אישור לשם משפחה. והדבר השני שחשוב לי להציג את עצמי עוד לפני, זה שאני נתבעת מספר 2 במשפט הפונדקאיות, שזאת תביעת השתקה של סוכנות פונדקאות נגד פונדקאיות, שיש צו איסור פרסום שלא אנחנו הוצאנו ולא הצלחנו להסיר את כולו, אז מה שהתפרסם כבר בעיתונות הכללית או שמותר לומר, זה שאנחנו נתבעות על דברים שאמרנו בקבוצת פייסבוק סודית וסגורה, שהייתה המקום הבטוח של פונדקאיות לדבר גם על הדברים הפחות נעימים. בעקבות התביעה... הנושא של משפט הפונדקאיות, אנחנו נדון בו בעתיד, ואני יודע, צריך לחשוב טוב מאוד בדיוק איך לגעת בו, כי יש פה גם עניינים של צו איסור פרסום, אנחנו בכל זאת בספייס מוקלט, אז... אתה יכול אולי לראיין את רותם, עורכת הדין שלנו, היא מחבסת לנו הכל. אבל כל מה שאני אמרתי וכל מה שאני אומרת, אלה דברים שעברו כביסה, או דברים שכבר פורסמו, כלומר, אני לא אומרת שום דבר שנמצא תחת צו איסור פרסום, כי יכולים לנקנק אותי על זה. זה ברור. פחות. עכשיו... אתה באוסטרליה. רגע, אני רוצה להגיד שבעקבות התביעה הזאת, מכיוון שדברים ש... קודם כל... ראינו שקבוצה סגורה זה כבר לא מקום בטוח, והיה לנו מאוד מאוד דחוף להביא את הדברים, את הנורות האדומות, הדברים שצריך להיזהר מהם, לידיעת כמה שיותר אנשים, ואז הקמנו את פונדקאות הקבוצה הפתוחה, 3 האדמיניות של פונדקאות הקבוצה הפתוחה, שהיא היום קהילת הפונדקאות הכי תוססת, סוערת, גדולה ופעילה בפייסבוק, 3 האדמיניות הן נתבעות במשפט. כן, אכן אני ממליץ לכל מי שרוצה לקרוא יותר, ללמוד יותר, להכיר יותר. זה אחת הקבוצות המעניינות, בוודאי הטובות והמדויקות בפייסבוק, פונדקאות הקבוצה הפתוחה. אכן. זה לדבר איתנו במקום עלינו, שזה בדיוק מה שעושים בספייס הזה, אז תודה. זה בדיוק. עכשיו, תמר, אני איתך רציתי להתחיל, וזה גם הכותרת של הספייס, בשפת הפונדקאות. את כתבת את שפת הפונדקאות. אני כתבתי את הממים של שפת הפונדקאות, זאת שפה שהתגבשה... האמת היא שחלק מזה, אוקיי, חלק מהשפה אני המצאתי בשביל עצמי, כי לא הייתה לי, לא היה אוצר מילים באמת לתאר בדיוק, חלק מזה המצאתי כדי, הדבר שפונדקאית הכי חוששת ממנו, ולכן מה שקרה בקמבודיה, זה בערך הדבר הכי נורא שיכול לקרות לפונדקאית, חוץ מכל מיני דברים פיזיים וזה. אבל זה שיחריך אותה לגדל את הילד, אני לא רוצה להתעקע עם הילד, הוא לא שלי. מצד שני, בהיריון יש סכנה להיקשרות, ואז עדיין לא ידעתי מה שאני יודעת עכשיו, בזכות המחקרים שאורית קוראת. לא ידעתי שפונדקאיות פשוט לא נקשרות, יש לנו איזושהי מנטליות אחרת, אנחנו נכנסות להיריון הזה עם מנטליות אחרת, ואנחנו לא במנטליות של אמא. אז חלק גדול מהדברים האלה, זה כל מיני הגנות שעשיתי לעצמי ולא היו בעצם מוצרכות, וחלק זה פשוט כדי להדגיש שאני לא אמא שלו. אז אנחנו נעבור פשוט... בגלל שנגעת בנושא של ההיקשרות, שזה נושא שבמידה מסוימת הרבה אנשים מתלבטים בו או לא מבינים אותו, הייתי רוצה שתספרי באמת את איך בין בנך הראשון לביתך השנייה לפונדקאות, הבנת את האפשרות של חוסר היקשרות. אני בהיריון הראשון שלי התאהבתי בעומר בשנייה שראיתי את הפס השני על המקל. אם יש פה מישהו שלא יודע מה זה לראות את הפס השני על המקל, זה לא קורונה. לא, אני משער שכולם יודעים. אוקיי, אז באמת הייתי מאוהבת בו ברגע שהופיע הפס השני על המקל, וכשהוא התחיל לזוז אז בכלל, וכשהוא נולד, אז אני לא ידעתי איך אני אוכל לאהוב עוד ילדים ככה. וכשהריתי את ענתי, אז כבר נכנס לי לראש ג'וק הפונדקאות, אבל מאוד חששתי להיקשר. אבל כשהייתי בהיריון עם ענתי, אז עדיין הייתי הכי מאוהבת בעולם בעומר, והוא עדיין היה הכי חשוב.
וכשהופיע הפס השני על המקל, אז אמרתי, אה, וואלה, ידעתי. וכשאמרו לי שזאת בת, אמרתי, אה, וואלה, ידעתי. וכשהיא בעתה, אמרתי, אה, יופי, בחיים. ורק כשראיתי אותה, לראשונה, באסלה של מיון יולדות, בג'ורג' וושינגטון יוניברסיטי הוספיטל, רק אז נקשרתי אליה. ואז הבנתי שאני יכולה לא להיקשר. כלומר, אחד הדברים כשנשים היו מתייעצות איתי עם להיות פונדקאיות, לפני שידעתי את כל מה שאני יודעת היום, אז הדבר הראשון ששאלתי אותם היה, האם נקשרת בהיריון השני? כי יש כאלה שנקשרות בראשון כן ובשני לא, ויש כאלה שדווקא בראשון לא ובשני כן, כי הן יותר מבינות שזה בן אדם, ויש כאלה שלא נקשרות בכלל, וכאלה שנקשרות תמיד, אז בעיניי ההיריון השני היה מדד. ומסתבר שהוא לא. כי את מההתחלה, אני 4 שנים לפני ההיריון הזה, כבר ידעתי שההיריון הבא שלי לא יהיה שלי. כלומר, פינטזתי על ההיריון, לא על הילד. וזאת גם אחת הסיבות שעשיתי את זה, שנורא אהבתי להיות בהיריון, נורא אהבתי ללדת, פחות אהבתי לגדל ילדים. זה קצת יותר קשה. אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת, כי זו נקודה שאת אומרת אותה, אני לפעמים יכול לשמוע את נשים, בעיקר אימהות, בעיקר כאלה שלא אהבו להיות בהיריון, כי מתכווצות, איך זאת אוהבת להיות בהיריון? מה יש בה? ואת אוהבת להיות בהיריון. כן, כל אחת מהסריטות שלה. וכשאני הייתי פונדקאית, עוד היה אסור לנשים נשואות להיות פונדקאיות, והרבה חברות נשואות אמרו לי, איך אני מקנית בך? אני גם רוצה להיות בהיריון וללדת ולא לשאת בתוצאות. והרבה מהפונדקאיות עכשיו, לא 100% מהן, כי יש באמת כאלה שבאות נטו בשביל לעשות חסד, למרות שהן לא אוהבות להיות בהיריון, אבל הרבה באות כי הן אוהבות את החוויה וקל להן. ויש אחרות שלא. אז למה לא לעשות שיתוף פעולה? גם במודעה שכתבתי בפורום נעמת, תראו לכם שהייתי פונדקאית לפני פייסבוק אפילו. אני כתבתי מודעה בפורום נעמת. היו ימים לפני פייסבוק? לא ידעתי. תאר בנפשך. זה היה באפריל 2004, וכתבתי בפורום נעמת שאני אוהבת להיות בהיריון, ואני אוהבת ללדת, את המשאבים הכלכליים והנפשיים שיש לי. אני רוצה להשקיע בשני הילדים שכבר יש לי, אבל נורא בא לי עוד הריון. ואם לך יש את הבעיה הפוכה, אז בואי נשתף פעולה. אז אני רוצה להיות הפונדקאית שלך. ודרך אגב, מהרגע שכתבת המודעה הזאת עד הולדתו של התינוק, שביום, אם אני מבין נכון, בן 16 בערך. כמה זמן? ב-17 בחודש, ב-18 בחודש שהוא יהיה בן 16. 18 בדיוק. כן. אז כמה זמן עבר מכתיבת המודעה עד שהוא נולד? תחשוב, מאפריל 2004 עד דצמבר 2006. לא, אז אולי זה לא היה אפריל 2004, זה כן היה אפריל 2004. זה כמעט 3 שנים. וואו, שזה בערך, שזה לא מאוד נדיר בתהליך פונדקאות של... שזה זמן שיכול, זה לא מאוד נדיר שזה זמן שלוקח, מרגע שפונדקאית רוצה, ההורים מיועדים רוצים, עד שבאמת יש תינוק, אם יש תינוק. רוב התהליך הזה היה בירוקרטיה במקרה שלי, כי עשינו את התהליך עצמאי. לא הייתה לנו מלווה שיודעת להגיד, תצניעו את זה, תגידו את זה, תעשו, כאילו, תעשו את הבדיקות האלה, תעשו את הדברים האלה. אם שואלים אותך ככה, נגיד, היה קטע ששאלו אותי, ומה אם נפסול אותך? עכשיו, זאת הייתה ממש שאלה מכשילה, כי אם אני אגיד, אני אבכה ואני אהיה בדיכאון וחרב עליי עולמי, אז אני לא יציבה בנפשי. ואם אני אגיד לא נורא, אז אני לא מספיק נחושה. ממש כאילו. אז מה שאמרתי בסוף, זה שאני אתבאס, אבל עוד 3 שנים אני אעשה בשבילי. ואז הם אמרו, אבל את כתבת בתפסים, שלדעתי כבר אין שאלה כזאת, מה את מתכוונת לעשות עם הכסף? כתבתי לצאת מהמינוס. ואז הם אמרו לי, אבל את כתבת לצאת מהמינוס. אז אמרתי להם, אם הייתי מחכה לכם, אז היה לי מינוס שכבר אפשר לצאת ממנו עם פונדקאות. את לא היית הפציינטית הקלה שלהם. לא, הם לא ידעו איך לאכול אותי, כי היום, מאז שמרשים לפונדקאיות נשואות, להיות פונדקאיות, אז כל המעמד הסוציו-אקונומי של פונדקאיות מאוד עלה. כלומר, ההתפלגות, כמו שאמרתי היום, היא כמו באוכלוסייה הכללית, ואז זה היה רק חד-הוריות, ורצו שיהיה מניע כלכלי. הם לא הבינו, היום כבר מבינים שמניע כלכלי זה לא מניע נכון. כי זה תהליך שיכול לקחת 3 שנים, כלומר זה לא כסף מיידי. זה לא כסף קל. במקרה שלי כן, כי נקלטתי מההפקדה הראשונה. אבל
לא כולם נקלטות בהפקדה הראשונה, אז יכול להיות שנה וחצי של הורמונים מטורפים, ובסוף לא תיקלטי, אז אפילו לא כסף בטוח. והסכומים הם לא כאלה כאילו, שבשבילם שווה לעצור את החיים שלך לשלוש שנים. כשאנחנו מדברים היום על הסכומים, על החוק בישראל, שאני מזכיר, אני תמיד אומר את זה, שהתברכה מדינת ישראל, שחוק הפונדק ישראל הוא בעצם המתקדם בעולם, לאיך שאני מבין את זה, והוא עומד כיום על 140 אלף שקל, הפיצוי המקסימלי לא כולל הוצאות, אם אני מבין נכון? לא, החוק לצערנו לא מגביל את הפיצוי, והסיבה שאנחנו רוצות שיגבילו, זה שהוא לא יהפוך מפיצוי לפיתוי, כדי שלא יגיעו נשים בגלל מניע כלכלי, בזמן שכפי שאמרתי, זה לא כסף גדול, קל, מיידי או בטוח. אז בעצם, כרגע, הסכום שאני שמעתי, 140-150 אלף שקל, הוא פשוט הנורמה ולא בחוק. 165 בערך, זאת הנורמה, כשיש תוספות לתאומים, יש תוספות לניתוח קיסרי, לכל מיני תפר צווארי וימי בדיקות, חלק מזה זה על חשבון, נגיד ימי בדיקות וזה על חשבון, תפר צווארי, אני חושבת זה גם על חשבון, לא היה לי, רק היה לי בהסכם. ניתוח קיסרי זה תוספת, תאומים זה תוספת, יש קופה קטנה, כלומר להורים, זה עולה בסופו של דבר משהו כמו 250, שמזה משהו כמו 165 זה לפונדקאית, גם הרבה פונדקאיות בתהליך השני מקבלות יותר. אבל זה מין הימור כזה, כי אצלי, אז היה שנתיים בירוקרטיה, ומרגע שחתמנו, אחרי פחות משנה ילדתי. ויש פונדקאיות שזה באמת הרבה יותר. אז יש פיצוי מוסכם, ושני הצדדים לא יודעים מראש על מה הוא. כן, שזה חוזה די מורכב. אני רוצה לעבור איתך על שפת הפונדקאות, אני רשמתי את כל הדברים, אנחנו נעבור עליהם, ונסביר אותם בתוך כדי זה, גם נוכל לגעת באמת בנושאים. אז באמת נכון, ובשיחה שלנו עד עכשיו כבר השתמשנו בחלק מהדברים. נכון, אז אנחנו רוצים להסביר אותם לקהלנו הרחב, ובאמת אני מסביר, המטרה שלי בפתיחה הזאת של הסדרה, היא באמת שאנשים יבינו את השפה. דרך השפה אנחנו יכולים לדבר נכון, וכמובן לא להטעות במושגים. אז אנחנו מתחילים למושג הראשון, הוא כמובן פונדקאית, ולא אין פונדקאית. לא, אין פונדקאית, כי אנחנו לא אמהות שלהם, אנחנו אמהות של ילדים אחרים. חוק הפונדקאות, מכיוון שאלה שניסחו אותו, לא היו צדדים לתהליך פונדקאות בעצמם, גם אלה שדרשו, שהביאו לשינוי החוק, לחיקוקו, זה היה לפני שהם עשו את התהליך, אז לא הייתה הבחנה כל כך ברורה, כמו שהיום ברור, שהפונדקאית היא לא אימא, בחוק קוראים לזה, אם נוסעת ואם מיועדת. אז אנחנו עדיין קוראות להם אם מיועדת כל עוד אנחנו בהיריון, זה נורא מצחיק אותי, שחברות שלי אומרות, נפגשתי עם המיועדת שלי. אני לא קוראת לה המיועדת שלי, אני קוראת לה חיה, מקסימום אני קוראת לה אימא של דולב. יפה. והמושג הבא הוא כמובן פונדקאית בדימוס. נכון, כי זה כנפיים לכל החיים. גם אם מישהי עשתה תהליך פונדקאות ובסוף לא הרתה, יש תהליכים שלא מסתיימים בהיריון. יש תהליכים שיש בהם הריון שלא מסתיים בלידה. זה לא משנה. ברגע שעצרת את החיים שלך ושמת אותם על הולד ועשית את כל הבדיקות ואת כל הקרבות, אני לא עשיתי כלום. כאילו, באמת, התהליך שלי היה נורא קל. מישהי שעברה שנה וחצי של הזרקות והורמונים ושברונות לב בדרך, היא הקריבה הרבה יותר ממני, למה אני כן זוכה לתואר והיא לא. אז מבחינתנו, מי שכבר נכנסה לתהליך היא פונדקאית, וגם אחרי שילדת, אני לא פונדקאית לשעבר, אני פונדקאית בדימוס. זה תואר כזה. יפה, שזכית בו בזכות כן, זאת. כי פונדקאית זה לכל החיים, אני בקהילת הפונדקאיות, למרות שאני נחשבת שם דינוזאור. והמושג הבא הוא בעזרת פונדקאות ולא באמצעות. נכון, כי באמצעות זה קצת מחפיץ, ואנחנו נשים מאוד דעתניות, שלא אוהבות שמתייחסים אליהם כחפץ. אז אנחנו מעדיפות לומר, בתהליך פונדקאות, אפשר גם בעזרת פונדקאית, אבל זה ממעיט מהחלק של ההורים בתהליך. אז פשוט בתהליך פונדקאות. כן, ראיתי שם נעמים עם אלה, ואז באמת אנחנו עוברים להורים מיועדים. נכון. ולא הזוג המזמין.
אוש, בלה, כן. במחקרים מוקדמים, המחקרים של אתיס ממאי קראה להם הזוג המזמין, שזה כאילו, מה מזמין? מה זה שיין? זה אלי אקספרס? זה לא הזמנה, הם גם לא הולכים לקטלוג ובוחרים ויכולים אחר כך להחליף. הם ההורים שלו, ובגלל שתהליך פונדקאות, כזכור, לא תמיד נגמר בלידה, ובכל זאת ההיריון לא אצלה, אז קוראים לזה הורים מיועדים. אני פשוט קוראת להם ההורים. גם כשהייתי בהיריון קראתי להם ההורים שלו. ולא ההורים המיועדים, כי הם היו ההורים שלו מרגע שהוא נוצר בצלחת במעבדה. אכן ככה, כלומר, מה זאת אומרת על הפקדת עוברים? נכון, זה משהו שבעצם תהליך פונדקאות זה תהליך של IVF. בחול יש דבר כזה שנקרא פונדקאות חלקית, שבעיניי הוא בכלל לא פונדקאות, שזה זרע של האבא וביצית של הפונדקאית. בארץ זה לא חוקי, בארץ הביצית חייבת להיות או של האמא או תרומה, ולפונדקאית אסור להיות התורמת. מותר לפונדקאית לתרום ביצית למישהי אחרת, ויש לנו עכשיו בקהילה פונדקאית שגם נמצאת כרגע בתהליך וגם בעבר תרמה ביציות, אבל לא לאותו זוג. ב-IVF, בהפריה חוץ גופית, מפגישים את הזרע ואת הביצית בצלחת, נוצרים עוברים כשהם מגיעים לשלב שקוראים לו בלסטוציסט, שהוא מספיק יפה כדי להשתרש ברחם, אז ב-IVF רגיל, מחזירים אותו לאותו גוף שממנו נשאבו הביציות, ולכן קוראים לזה החזרה. אצלנו זה לא החזרה, כי לא לקחו את הביצית ממני, זה מעולם לא היה אצלי. כשאני הייתי פונדקאית, קראתי לזה החדרה, לא הייתה לי מילה מספיק טובה לזה, ואז אני מקווה, אני לא זוכרת אם זאת הייתה אילה פרץ ביטון או ליאת פלטנר ניסן, שהמציאה בפורום פונדקאות בתפוז את המונח הפקדה. כי זה ממש, זה לשים משהו שהוא לא, שמים אצלנו משהו שהוא לא שלנו למשמורת. שזה בדיוק ההגדרה של הפקדה. אז אנחנו אומרות הפקדת עוברים. כן, אני באמת, טוב, אני אגע בסוף, אני אגע בפונדקאות חלקית עוד פעם, ואנחנו נעבור למושג הבא, זמן החיפוש. אוקיי, אם אתם באים לסוכנות שאומרים יש תור, או אתם מספר 7, או דברים כאלה, אז לא, כאילו, זמן המתנה או תור לפונדקאות זה משהו ששוב מציג אותנו בתור איזשהו מוצר וכל הקודם זוכה. בפונדקאות, קודם כל צריכה להיות התאמה. מותר פה לעשות פרסומות, נכון? בקבוצה שלנו אסור, אבל לי מותר להגיד. הכל מותר, הכל. אוקיי. אז אלירז מירב, חברתי, שהיא גם נתבעת מספר 5 וגם מלווה בחסד, יכול להיות אצלה מצב שיש לה 3 זוגות ו5 פונדקאיות, אבל אין לה התאמה. והיא לא תצמיד זוג לפונדקאית רק בגלל שיש לה. כלומר, צריך לחפש, רצוי גם לחפש אקטיבית. גם המלווה יכולה לחפש בשבילכם. אבל רצוי גם לחפש אקטיבית. ולשבת בחיבוק ידיים ולחכות שיגיע תורכם, זה שוב מעמיד אותנו במין מצב שהוא לא מה שאנחנו רוצות שפונדקאות תהיה, כי פונדקאות זאת מערכת יחסים. כמו שאנחנו לא יושבים ומחכים, אני לא יודעת, נראה לי שהיום כבר לא יושבים ומחכים להביר על הסוס הלבן או לחתן. זה לא עכשיו כבר, שמתי לי פודרה, עכשיו רק חסר שיבוא החתן. צריך לחפש. אכן, והדבר הבא הוא מחזירה, שבעצם זה מחזירה פונדקון. פונדקון זה מושג שאת המצאת, נכון? לא, פונדקון זה מושג נורא מצחיק, שלמדתי מהחברות שלי, לי מאוד קשה לקרוא לדולב פונדקון. מה פונדקון? הוא 1.90 מטר. ואת לא 2.10 מטר, אם אני זוכר נכון. אני ממש לא, והדבר היחיד שלא לקחתי בחשבון לפני הפונדקאות, עשיתי את כל ההתלבטויות האפשריות, הדבר היחיד שלא לקחתי בחשבון זה שהולכים להפקיד אצלי עובר של אמא שהיא 1.78 מטר ואבא שהוא 1.98 מטר ואני 1.60 מטר. אז החזרת להם אותו. כן, עכשיו כל הזמן אומרים, הפונדקאית נותנת, מחזירה, מוסרת, מה פתאום? הוא לא שלי. אני מקבלת עובר כפיקדון, ואז אני מחזירה תינוק. הרגע שהתינוק חוזר להורים שלו, זה רגע השיא בפונדקאות. כולם, לא רק אני אומרת, זה גם אחריות מאוד כבדה שיורדת לך מהכתפיים, וגם התרגשות נורא גדולה, זה הרגע שלשמו התכנסנו. אז הוא בא מהגוף שלהם.
הופקד אצלי, וחוזר אליהם. כן, אני ידידה שלי שעשתה פונדקאות, היא התקשרה אליי באיזושהי שעה באמצע הלילה, אמרה לי, אני עוד 10 דקות הולכת לספר לאבות המאושרים שהם עוד מעט יקבלו את התינוק שלהם, ואחרי כמה שעות היא התקשרה אליי חזרה, היא אמרה, הכל עבר בשלום, והיא היה לה איזה מין דירונת קטנה שם, ואמרת לנו איך את מרגישה, היא אמרת לי, אוי, איזה מזל שאני לא צריכה עכשיו לטפל בזה. זה היה... כן, אחרי הלידה שלי גם היה לי אז בן זוג בשם יוני, ואחרי הלידה הוא הולך, לוקחים אותו לכל התהליך שמעבירים ילודים, אימא שלו איתו, ואני הייתי בחדר התאוששות יחד עם יוני, וכל פעם שנולד תינוק חדש, זה ככה מדי פעם שומעים צרחות של תינוק חדש, אנחנו כזה, איזה כיף שזה לא שלנו. כן, וכמובן המושג הבא הוא אם מיועדת, כי אנחנו פה נדגיש שזה לא אם ביולוגית או... נכון, הסיבה שאנחנו לא אומרים אם ביולוגית, זה א', כי לא כל האימהות המיועדות הן אימהות ביולוגיות, יש אימהות מיועדות שלוקחות תרומת ביצית. אבל לפעמים צריך תרומת ביצית, נשים חולות למשל, בישראל, לא יכולות לאמץ, אבל כן יכולות לעשות פונדקאות, ולפעמים אפילו שאיבת ביצית מסכנת אותם. לפעמים הן אחרי סרטן והביציות שלהם גם במצב ירוד, כלומר לפעמים זה לא רק הרחם אלא גם הביציות, ואז הן מקבלות תרומת ביצית, זה לא עושה אותם פחות אימא. הסיבה השנייה שאנחנו לא אומרים אימא ביולוגית, זה שכיום המונח אם ביולוגית מתייחס בדרך כלל לאימא שלא גידלה את הילד. והאמא המיועדת בוודאי מגדלת את הילד, אפשר לקרוא לה גם אם מיועדת וגם פשוט האימא. האימא של התינוק, יש לה אחת ויחידה, למרות שהוא התבשל ברחם של אישה אחרת. כן, הופקד גדל. אכלנו אותו, השקנו אותו. וכמובן, אני כל הזמן אומרת, הייתי בייביסיטר ב-13 שקלים לשעה. כן, שזה עשית חישוב על 9 חודשים לחלק לסכום, משהו כזה? הסכום שקיבלתי היה 86,000, שגם אז זה היה הרבה פחות מהנורמה, כי עשיתי את זה בשביל החוויה, לא בשביל הכסף. וכמובן, הייתה לך שותפות ולא עסקה? כן, תהליך פונדקאות הוא מערכת יחסים, הוא שותפות גורל. נכון שכסף עובר ידיים, מכל מיני סיבות. גם באמת, אם אני עוצרת את החיים שלי ל3 שנים, והייתה לי מסננת מאוד דקה על זוגיות, את בן הזוג שהזכרתי, הכרתי כשכבר הייתי בתהליך, הביורוקרטי. אני לא יצאתי לפוסט-דוקטורט בחול, בגלל התהליך. הייתה לי הגבלה על יציאה לכנסים בחול, החל משבוע 26. אז, והייתי במערכת יחסים עם עוד זוג מאוד מאוד לחוץ. אז כן, מגיע על זה פיצוי. שלא לדבר, כולנו מבוגרים פה, נכון? שלא לדבר על זה ש... במשך כמה שבועות ראשונים אסור לקיים יחסי מין. כן, את תמיד אומרת את זה. כן, אחר כך, אתה מבין, משווים אותנו לעובדות מין, אנחנו מקבלות כסף כדי לא לקיים יחסי מין. כן, היום שאלו אותי על הנושא הזה, האם עמדתי פה היא נובעת מעמדתי שם, ואמרתי שיש דברים שלא מדברים עליהם ביחד. לא עובדות המין, ולא אוהבות שמדברים על הדברים ביחד, זה שני דברים שונים, והדבר היחידי שמשותף ביניהם זה שהן רובן נשים. רובן פונדקאיות כולן אפילו נשים, עוד לא שמעתי על פונדקאי טרנסג'נדר, וגם זה שאנחנו, נראה לי, שלפחות, פונדקאיות כולנו ועובדות מן חלקן, לפחות לא אוהבות שמדברים עליהן בלי לכלול אותן בשיח. בדיוק, זה בדיוק ואני חושבת שההשוואה הזאת, עכשיו אני מתנדבת, אני מבשלת בלא עומדות מנגד, ואני נחשפת לסיפורים, אני חושבת שההשוואה הזאת מאוד מאוד מוזילה את הסבל שלהן. אז זה ממש לא, זאת לא השוואה לעניין. כן, אני חושב שזה שני דברים שלא מדברים עליהם ביחד. למרות את שדעותיי בנושא הם ידועות לכל. אני מכירה את זה. לעולם לא סותמתי אותי בדעותיי. אני חושב שזה אנחנו דומים מאוד, תמר. וכמובן אנחנו מדברים על צורך ומענה, ולא בשום אופן ביקוש והיצע. נכון, זה נורא, כאילו, זה אחד הדברים שנורא קשה לחנך את הציבור לדבר ככה. עכשיו, כל הסיבה שאנחנו משתמשות במילים האלה, זה כדי
להמחיש את זה שזה לא עסקה ולא, ושזה שכסף עובר ידיים לא עושה את זה משהו מסחרי, ואנחנו מאמינות גם ששפה יוצרת מציאות, גם בקטע שהיא יוצרת מנטליות, כלומר, שפה מבנה את איך שאנחנו חושבים על התהליך, וביקוש והיצע זה משהו שמאוד מאוד קשור לשוק ולעולם המסחרי, ואנחנו גם לא אוהבות שאומרים שוק הפונדקאות, אלא תחום הפונדקאות, למשל, זה אני חושבת לא בשפת הפונדקאות, אני צריכה להוסיף את זה. שוב, מאותה סיבה, ואפשר להגיד צורך ומענה, וזה אומר, זה אומר אותם דברים, אבל בלי לעשות את זה, בלי להחפיץ אותנו, ובלי להוזיל את מערכת היחסים. אמרת, תחום הפונדקאות? כן. כן, יפה. וכמובן, אחרי שאנחנו הגענו לצורך ומענה, אנחנו מאוד נקפיד להשתמש בפיצוי, בתגמול, ולא במשכורת, שכר, וזה לא עסקה, וזה לא... נכון, קודם כל, גם מבחינת מיסוי, אין על זה מס של שכר או של משכורת. שכר ומשכורת זה על עבודה. ופונדקאות זאת לא עבודה. פונדקאות זה חסד, זה חסד שפיצויו בצידו, כן, מצווה ששכרה בצידה. אבל זה... וזה באמת פיצוי על הזמן שלנו. נתתי הרצאה לשפת הפונדקאיות בכנס של עורכי דין לפני שנה כזה, נראה לי. זה היה בשיא הקורונה. והיה שם אחד שאמר, אתם כל הזמן אומרות שאתם לא נפגעות ושהכל טוב וזה, אז למה אתם צריכות פיצוי? אמרתי לו, כשאתה נוסע לפגישה עם קליינט ברמת איתי, אתה לוקח כסף על ביטול זמן? אז הוא אומר לי, כן, בוודאי. אמרת, אז אני 3 שנים. אז הוא הבין. אז הוא הבין שבעצם, וכאן אנחנו עוברים למושג הבא, שהוא כמובן הסכם ולא חוזה. למה זה? נכון. עכשיו, נכון שבמילון שניהם מגדירים אחד את השני. כלומר, אין הבדל במשמעות. אותו נייר, וגם אם זה בעל פה, אפשר לקרוא לו גם חוזה וגם הסכם. פשוט חוזה זה יותר משפטי, והסכם בא מהפועל להסכים, והוא מדגיש את ההדדיות ואת ההסכמה בתהליך הזה. זה שוב, זה כדי להבנות את הדרך שבה אנחנו חושבים על הדברים. וכמובן, המושג האחרון שלפי הסדר של המושגים שאת פרסמת, הוא אב מיועד, כמובן לא אב ביולוגי, כי הוא יכול להיות לא ביולוגי. וכאן אני חוזר ואני רוצה להדגיש... רגע, וגם בזוגות של הומואים, יש אבא ואבא. זה לא האבא האמיתי והאבא השני, זה לא האבא הביולוגי והאבא השני, זה שני אבות. יש אפילו כאלה שלא רוצים לדעת של מי הילד. כאילו, של מי הילד ביולוגית. כלומר, בכל התהליך הזה מבחינה ביולוגית, הדבר היחידי, אם אני מנסח את זה נכון, שהפונדקאית, לה אין שום חלק גנטי בתינוק שנולד. נכון, ולהורים המיועדים צריך שלפחות לאחד מהם יהיה חלק גנטי. כלומר, אתה לא יכול להפיק תינוק מתרומת ביצית, תרומת זרע ופונדקאית. אתה יכול, מדינת ישראל לא תכיר בזה. אנחנו מדברים על מדינת ישראל כמובן. נכון, ובפונדקאות חול עושים בדיקת אבהות. כן. כדי לוודא שזה באמת לא הפקת תינוק. ואת נגעת באמת, אני יכול, עכשיו אמרת, אנחנו הגענו לסוף, אז אנחנו נדבר על שני מושגים, אחד זה פונדקאות חלקית, ושבעצם אנחנו הגדרנו אותו פעם בשיחה בינינו כאימוץ למפרע. נכון, זה יפה בעיניי, אימוץ למפרע. שירי אור קוראת לזה, נכון? שירי אור קוראת לזה, אני מחמיאה לעצמי. שירי אור קוראת לזה פונדקאות מסורתית, כי פעם היה באמת, אני שמעתי אפילו בארץ בשנות ה-50, שאם היה זוג חסוך ילדים, אז האחות הייתה נותנת לאחות שלה את הילד שלה, אני לא מבינה, לא יודעת איך אפשר לעשות את זה, אבל המנטליות הזו הייתה שונה, ויש גם כאלה שלא מבינות איך אפשר להחזיר לה, כאילו, שמבחינתם זה למסור תינוק שלך. אז כשאומרים לי, אני לא מבינה איך את יכולה לגדל תינוק בבטן 9 חודשים, ואז שכאילו להיפרד ממנו, אז אני אומרת, אוקיי, את לא מתאימה להיות פונדקאית. לא כולם מתאימות, זה בסדר. לא הכל חייב להתאים לכולם. כלומר, כשאנחנו מדברים על האימוץ למפרע, או פונדקאות חלקית, אנחנו מדברים על זה שלפונדקאית יש חלק גנטי בתינוק שנולד. היא בעצם האימא שלו, ביולוגית. היא האימא שלו גם אימא ביולוגית, וגם היא הרתה אותו. אבל שוב, מבחינת הקשר אליו, היא בדרך כלל לא נקשרת גם.
הייתה פונדקאית באנגליה, באנגליה זה כן מקובל. הייתה פונדקאית באנגליה שעשתה בדרך הזאת כמה וכמה תינוקות לזוגות אחרים, שהם חצי שלה, חצי שלה, של האבא. ובאחד ההריונות האלה התברר שהילד שהיא ילדה הוא שלה ושל בן זוגה. אבל היא לא רצתה אותו, וההורים המיועדים כן רצו אותו. אז הם מגדלים אותו, אז הם ההורים שלו. הפונדקאות מאוד מגדירה מחדש את כל המושג של ההורות, אם יכול להיות ילד שהוא גם בפונדקאות וגם בתרומת ביצית, אבל בכל זאת אמא שלו היא אמא שלו, למרות שאין לה לא קשר ביולוגי גנטי ולא קשר ביולוגי של הריון. המונח הוא מונח חברתי וערכי, ואני פעם הייתי אומרת מי שקם לילד בלילה, אבל אז הכרתי משפחה שהאימא לא יכלה לקום לילדה בלילה, כי היא הייתה חולה מדי, זה היה גם תרומת ביצית, גם פונדקאות, גם הייתה מטפלת שקמה לילדה בלילה, והאבא קם לילדה בלילה, אבל אימא שלה. לחלוטין. אני אכן מכיר מישהי שהיא חיה בתזמניה באוסטרליה, והיא עשתה בעצם אימוץ למפרע, תינוק לזוג גאי מנורווגיה, מאיסלנד, וכן, והיא בעצם בסוף, הם בעצם אימצו את התינוק לחלוטין. כי התינוק בעצם, היא ויתרה על תינוק שלה. מראש. כן, אז זה משהו שאני לא הייתי מסוגלת לעשות, אבל בגלל שיש הרבה כאלה שלא מבינות איך אני הייתי מסוגלת לעשות מה שכן, לי היה נורא טבעי, אז אני מקבלת את זה שיכול להיות שלאחרות זה סבבה. לחלוטין. אנחנו נפתח עוד פעם, נפתח פה קצת לשאלות ולשיח עם אנשים שאני בטוח ששאלות עולות. אני רק אזכיר שזה ספייס פונדקאיות, לא ספייס ויכוחים עם פונדקאיות, או ספייס ביקורת על פונדקאות. בבוא העת נדון בנושאים המורכבים והלא נעימים של פונדקאות, תוך שמירה קפדנית שזה יישאר תמיד מקום בטוח לפונדקאיות. זה הספייס שלהן, ואני עבדן הנאמן. האם יש שאלות בקהל? מי שרוצה מוזמן לבקש דובר ולשאול שאלות, ואני בטוח שתמר תשמח לענות. נמצאים איתנו טלי ואלן. קדימה, אנשים לעלות. אנשים מתביישים, תמר. אני לא מתביישת. שלום תמר, מה שלומך? היי, ממוסי? איך קוראים לך? ממוסי, טלי, כן, היי. אני שמחה לשמוע אותך. אני חייבת לומר שפונדקאות זה אחד הנושאים שאני יותר חלוקה בדעתי עליהם. אין לי דעה ברורה. מצד אחד אני מאוד מתנגדת, מצד שני אני מאוד תומכת. לשמוע אותך קצת סיוורת אוזני, נראה לי שאני אמציא פה מושג חדש, פונדקאות לבנה. זה מסתדר טוב עם פמיניזם לבן ועם עוד כמה דברים. וסבבה, היה לי מאוד נחמד לשמוע אותך. אפשר להגיד שמה שיש בארץ זה פונדקאות לבנה. אני לא יודעת אם היית פה בהתחלה כשדיברתי על מה שקרה בקמבודיה. פונדקאות אז זה נכון, כאילו בפונדקאות, אחת הסיבות שאנחנו מאוד בעד לקדם את התחום בארץ, זה שבארץ זה לא שהכל ורוד, כן? אני לא נתבעת בגלל שאמרתי שהכל ורוד. אבל באמת יש הרבה יותר מעטפת והרבה יותר הגנה, ופונדקאיות שמגיעות ממניעים יותר אלטרואיסטיים. והניצול שאני רואה בארץ, אגב, כשיש ניצול, זה בדרך כלל לא ניצול של אישה במצוקה כלכלית, אלא ניצול של טוב לב ושל תשוקה עזה לעשות את זה, של זה שהיא נורא רוצה, ושל זה שהאישה לא יודעת מה הזכויות שלה. אני אגיד לך, דבר ראשון, אני באמת מבינה גם ממה שאת אומרת, וגם מהיכרות מאוד שטחית של התחום, שבאמת הפונדקיות כאן הן הרבה יותר מוגנות. אני, הבעיה שלי שאם... בעיה, לא בעיה, סוגיה, אנחנו לא נגדיר את זה במונחים שליליים. הסוגיה שלי עם עצמי, אם בעצם המוגנות של הפונדקיות פה, לא בעצם נותנת לגיטימציה להשתמש בשירותי ההפקדה האלה במקומות אחרים שהפונדקיות שם הן הרבה פחות מוגנות, ואז זה ממש מתכתב עם ניצול. ועוד קושי שיש לי מול פונדקאות, שבעיניי זה מאוד חלק, זה חלק מתרבות הצריכה והשפע.
אני לא יודעת אם זה חלק מתרבות הצריכה והשפע, כי בואו נזכור שלפחות בארץ, הורים מיועדים לא מגיעים למצב הזה מבחירה. אין, אני לא מכירה אף אימא מיועדת שאמרה, וואלה, לא מתאים לי להיות בהיריון, אני אשלם למישהי אחרת. אלה נשים שבדרך כלל השתוקקו להיות בהיריון, אבל בעיות בריאותיות מנעו בעדן, או שניסו המון פעמים ולא הצליחו, בדרך כלל מגיעות אחרי הרבה שברונות לב, אחרי הרבה ניסיונות שלהם, זה לא משהו שהוא בחירה שלהם. בחול יש, הייתה הגיאורגית הזאת שהתחתנה עם מיליונר ויש לה 106 ילדים. זה מקרה קצה, כן? ואני מסכימה איתך שבחול זה הרבה יותר בעייתי, תלוי איזה חול. כשאנשים מתייעצים איתי לגבי פונדקאות חול, אני אומרת רק אם באמת בארץ, נגיד, לומדים בקריטריונים, זה גם תלוי מה. יש לי כל מיני דעות שאני אשמור לעצמי. על זה שלפעמים אם לא עומדים בקריטריונים אז אולי עדיף לא. אבל אם חול, אז נגיד בארצות הברית הפונדקאיות באמת הרבה יותר מוגנות. ובמדינות כמו גיאורגיה וכמו שראינו עכשיו קמבודיה, במיוחד במקומות שזה לא מוסדר בכלל, זה ממש מסוכן. אנחנו בפונדקאות הקבוצה, אנחנו מאוד מעודדות פונדקאות בארץ ואפילו... אנחנו לא מפרסמות שאלות ודיונים על פונדקאות חול, בפיד הראשי יש לנו שרשור מיוחד לפונדקאות חול, ורק בו שואלים שאלות בנושא הזה, הדיון שלנו על ישראל. תמר, אתה צריכה גם לדעת שרוב האנשים שאני רואה פה זה חיות ספייסים ידועות, כלומר, אני מכיר את כולם כמעט פה, אני מסתכל, אז איילה המקסימה... איילה מצביעה על אפק כבר מלא זמן. כן, איילה בבקשה. ערב טוב. קודם כל, אני חושבת שזה מעשה קודש, להיות פונדקאית, זה באמת מי שחלק מהמהות שלו, שיהיה לו ילדים, ויכול שיהיה לו בצורה הזאת, אז זה מצוין. מצד שני, אני כן רוצה לדעת מי קובע, מי זכאי להפקדה, להשכרה, זאת אומרת, פה בארץ מקובע. לא השכרה, לא השכרה. לא, לא השכרה. טוב, אמרתי הפקדה. אוקיי. כאילו זה לא משנה איזה מינוחים, זה רק מינוחים, אני שמעתי את המינוחים פה, וזה רק מינוחים. האם זה תהליך רפואי? האם כאילו, האם זה אחרי, מי שקובע זה משהו רפואי, או זה משהו חברתי, מי קובע, מי זכאי לזה בעצם? אוקיי, אז קודם כל, זה לא רק עניין של מינוח, כי ברגע שמשתמשים במינוח מסחרי, אני לא הזכרתי את הרחם שלי, הרחם שלי נשאר ברשותי, כל הזמן הזה, וגם לפני וגם אחרי. בואי לא נתן, זה סבבה, הבנתי. לא, אבל כל הנושא של ההרצאה הזאת, זה מינוח שיעזור לנו להרחיק את הפונדקאות מהתחום המסחרי, ובאמת ימחיש את זה שזאת מערכת יחסים. לשאלתך, יש קריטריונים מאוד מאוד ברורים של משרד הבריאות, גם לפונדקאית, לא כל אישה יכולה להיות פונדקאית, ולא כל זוג או יחידני יכול להיות הורה מיועד. יש מגבלות גיל, לנשים צריכות להוכיח שהם ניסו ולא הצליחו, או שזה מסוכן להן. יש הרבה כאלה שעושות בחול, מכיוון שהם עשו, נגיד, 17 ניסיונות, אבל הרופא שלהם אומר שאולי בניסיון ה-18 זה יעבוד, ולא נותן להם פתק שזה כבר מחרפן אותם. אז הם עושות בחול, כי הן לא רוצות לעשות עוד ניסיונות עד שהן יהיו זכאיות בארץ. יש הגבלת גיל, על הפונדקאית, יש ממש רשימה של קריטריונים, פונדקאית צריכה להיות בטווח גילאים מסוים, לא יותר מארבע לידות, לא יותר מקיסרי אחד, אנחנו צריכות לעבור, גם אנחנו וגם ההורים המיועדים, צריכים לעבור אבחון פסיכולוגי, להביא היעדר רישום פלילי מהמשטרה, ומי שמאשר את הזכאות ומאשר את ההסכמים, זאת ועדה ייעודית של משרד הבריאות, קוראים לה הוועדה לאישור הסכמים לנסיעת עוברים, שיושבים שם רופאים, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, אני לא זוכרת אם יש שם עורכי דין, אבל יש שם גם איש דת לפי הדת של האמא, הפונדקאית חייבת להיות מאותה דת של האמא, כי אנחנו במדינת הלכה, למרות שאם הם לא יהודיות, אז מחליקים את זה, כאילו, אז זה פחות נורא, אבל ממש יש קריטריונים ויש ועדה ש... גם מדברת עם כל אחד מהצדדים בנפרד, הם ממש וידאו שאני באמת רוצה לעשות את זה, שאני לא עושה את זה מלחץ, שאני נחושה, ומוודאים כמיטב יכולתם, כמובן, שהתהליך לא יפגע בפונדקאית, שהיא יודעת למה היא הולכת, שהיא יודעת מה הסיכונים.
עניתי? הבנתי, כן, תודה. ואם זה זוג חד מיני, אז בעצם גם הוא צריך לעבור כאילו את הפרוצדורה, שהפרוצדורה היא קצת קלה יותר, כי שם אין אפשרות אחרת. פרוצדורה קצת קלה יותר. אביעד שטיר, שהוא ובעלו, הם לא נשואים, הם חיים בחטא. הוא ובן זוגו יוסי הם הורי הפונדקאות הגאים הראשונים בארץ, זאת הילדים שלהם בתהליך פונדקאות בחול. אז הוא אומר, תאמיני לי, ניסינו להיכנס להיריון, לא הצלחנו. והזוג חייב להיות נשוי? כאילו, אי אפשר... הזוג לא... לא אחד מיני, אני מדברת עם זוג רגיל, שהוא רק רוצה להביא ילד, הוא לא יכול, הוא צריך להיות נשוי? לא. מותר גם... קודם כל מותר גם היום ליחידנים. ולכן זה ממש... זאת אומרת, אם אישה יחידנית ופשוט היא... לא יכולה להראות, אז היא בעצם יכולה לעשות את זה עם פונדקאית? נכון, וגם גבר, אם הוא יחידני ולא... ומבנק הזרע בעצם הם לוקחים את הזרע, או שחייבים איזה גבר מיועד שהוא יהיה אב? לא חייבים גבר מיועד, אם זה יחידנית, אז זה תרומת זרע. אוקיי, תודה, מתיק. מה הנה עם תום? מצביע יפה, בבקשה. תום, אתה איתנו? קודם כל חגי, תודה רבה. אם אתה מתבלבל ביני לבין תום, אז זה בסדר. תום הוא איש יקר, אז זה מחמאה. הכל טוב. ערב טוב, שלום תמר, נעים להכירך. יש לי דווקא שאלה מעניינת לגבי... אני יודע שזוג רוצה לעשות למשל תרומת ביצית, וזה גם משהו שמגיע מחול, שזה היה באוקראינה עד לפני המלחמה, היום אני לא יודע בדיוק איך זה מתקיים, אולי בגיאורגיה, ואני יודע שבטיפול כזה הקופת חולים מחזירה לפחות את מחצית הסכום. האם זה דבר שמדברים שיהיה, או שאולי הוא כבר קיים גם בפונדקאות, שהמדינה בעצם תסבסד חלק מהתהליך, מהמחיר שלו? וואי, זאת שאלה ממש ממש טובה, שאני אני זוכרת שהיו לנו דיונים על זה בקבוצה, אני לא זוכרת, כלומר, המדינה לא מסבסדת תהליכי פונדקאות נקודה, אבל היא כן מסבסדת תהליכי IVF, כלומר, הזוג או האמא או אבא היחידנים כן משלמים לפונדקאית וכל מה שצריך, אבל הרפואה היא ציבורית, ה-IVF הוא ברפואה ציבורית. אני לא יודעת להגיד לך על ההבדלים בין תרומת ביצית למי שרוצה להרות בעצמה לתרומה מחול. אני יודעת שמאוד כן מנסים לקדם את העניין של תרומת ביצית גם בארץ, אבל זה יותר בעייתי, כי אנחנו מדינה קטנה, ואז הילדים התחתנו. כן, לא, תרומת ביצית אני יודע שאם זה בא ממדינות זרות, אז הקופת חולים, זה עולה נגיד בסביבות כמה עשרות אלפים, הקופה מחזירה מחצית מזה, זה בדוק. אבל לגבי הליך פונדקאות שהוא מאוד מאוד יקר, בסביבות כמה יכול להגיע לכמעט מאות אלפים, לזה אני הבנתי שכרגע לא. כרגע המדינה לא נותנת לזה יד. כן, כמו פונדקאות זה תהליך שלא, המדינה כן מאפשרת, וכן מאוד מאוד מגינה כמה שאפשר, אבל לא מעודדת באמצעות מענקים וכאלה, שיש הרבה זוגות חסוכי ילדים שמאוד מתרעמים על זה, ויש נכון. זוגות חסוכי ילדים שאין להם כסף, והם עושים אימון המונים. נכון. דרך אגב, לפני... חגי, הערה קטנה, חגי. שאת ה-IVF כן, המדינה מממנת. נכון, כן. נכון. זה חד משמעית כן. חגי, דווקא אחד מכוכבי הספייסים המאוד מאוד אהובים הלילה האחרונה, זה דוקטור דורון גולדברג, שהוא מומחה לפוריות. היינו צריכים לזמן אותו לפה. אני רושם את השם, ואנחנו נזמין אותו לספייסים הבאים, יש איזה סדרה... למרות שהנושא הוא לא פוריות, הנושא הוא פונדקאות. כן, לא, אבל הוא מומחה גם לנושא הזה. אין פעם להיכנס לרזולוציה של אינסטלציה, אנחנו פה מדברים על פונדקאות. תודה. אנחנו מדברים פה על מערכת יחסים. תודה רבה, תמר, בהחלט נעים לשמוע אותך. תודה רבה. והנה סילקי, בבקשה, הבמה שלך. היי תמר, נעים מאוד.
היי, אני קודם כל רוצה להגיד שאני מאוד מעריכה את פועלך. זה נראה לי דבר באמת מרגש ויוצא דופן לתרום. רציתי לשאול, מעניין אותי, אם זה בגדר רכילות אז תתעלמי, אבל מעניין אותי מה בעצם היחס שלך כיום לפונדקון שלך, כי הזכרת את שמו והזכרת את הגובה שלו, אז תהיתי, האם זה משהו שפתוח, האם הוא יודע, האם הוא ידע בעתיד, האם אתם באיזשהו קשר, איך זה מבחינת ההורים, זאת אומרת, מעניין אותי הפוסט של זה. אוקיי, אז קודם כל הסיבה שאני הייתי הפונדקאית הראשונה שנחשפה, זה לא בגלל שהייתי הפונדקאית הראשונה שהסכימה, כי כשערוץ 10 חיפש מועמדות לסרט, אז הוא מצא המון פונדקאיות, אבל האימהות לא הסכימו להיחשף. ולחיה היה חשוב להיחשף כדי לנרמל את זה ולהגיד, אני לא עושה שום דבר רע. הבושה הייתה אז בצד של ההורים המיועדים, שעכשיו אין שום בושה מאף צד. כמעט, יש מעט מאוד הורים מיועדים שחוששים להיחשף, זה בעיקר בקהילות דתיות וכאלה. אז מרגע שדולב עמד על דעתו, ואולי אפילו קצת לפני כן, סיפרו לו שהוא היה בבטן של תמר, ואז הוא נולד, ואז הוא חזר להורים שלו. היינו בקשר בערך, לא, כשהוא נולד, היינו עוד בקשר, כשהוא היה בן 4 חודשים, חיה עברה השתלת כליה, באתי לבקר אותה, זה היה נורא משעשע, הרמתי אותו, ואז הוא התחיל לבכות, ואז התחלתי לדבר, ואז הוא הפסיק לבכות, כאילו זיית הקול שלי. בגיל 9 חודשים זה כבר לא עבד, ואז הוא, החזרתי אותו, שוב, לאמא שלו, פעם בגיל 9 חודשים. גם היה כבר מאוד כבד. אנחנו, חיה ואני הרצינו ביחד כמה זמן, אחר כך נפרדו דרכנו, כי לא ראינו עין בעין באופן עסקי, וכל עוד הייתה בינינו השותפות הלא מאוזנת הזאת, שהדבר הכי יקר לה נמצא בבטן שלי. אבל אני בעצם זאת, כאילו, אני זאת שעושה בשבילה משהו, והייתה, אבל אני חייבת, הרגשה היא שאני אחראית כלפיה, אז היה בסדר, אבל כשניסינו להיות שותפות עסקיות זה לא הלך, חזרנו לקשר שהוא היה בן 4 ביום הולדת שלו, ואז באתי וחיה אומרת לו, אתה רואה את תמר, אתה זוכר את תמר שהיית בבטן שלה? ואנחנו מאוד מאוד משתדלים, לא תמיד מצליחים, כי גם חיה וגם אני מאוד עסוקות, אבל אנחנו משתדלים להיפגש כל שנה להדליק ביחד נר שני של חנוכה, כי זה יום הולדת שלו, וגם בשנים שאנחנו לא מצליחות, אנחנו בקשר, ובבר מצווה שלו, היא תיגעה אותי בכל התמונות מהבר מצווה, מילה לי את ה... אנחנו היינו ביום שופינג לאורחי דין בשביל התביעה שלנו, וכל הקיר שלי היה מלא תמונות שלו מהכותל. תמר, יש פה רק מבוגרים, את גם יכולה לספר מה חיה, הייתה אומרת לו. מה, שהייתה אומרת לו, תחזור לקוס של תמר? ותגידי, תמר, זה אופייני המערכת שאת מתארת לפונדקאיות, או שזה ספציפית בינך ובינה? בזמן שאני הייתי פונדקאית, אני לא יודעת, כי שוב, כלומר, אני תמיד פונדקאית, אבל בזמן הפונדקאות שלי, אני הייתי אוף מוזר, שהוועדה לא ידעה איך לאכול אותו. אז אני יודעת שחברות שלי היום מהקהילה, כמעט כולן בקשר עם ההורים, ועם הילד. כשהיה לנו הקמפיין מימון המונים של משפט הפונדקאיות, אז עשינו כל ערב הרצאה של פונדקאית, ואצל חלק מהפונדקאיות, ההורים והילדים באו להרצאה. אני נתתי את ההרצאה שלי יחד עם חיה. עשינו איחוד מרגש בהרצאה שלנו, בקמפיין. אז זה ממש, זה לא יודעת, זה לא כזה מערכת יחסים כמו עם אחותי שאני רואה אותה כל שבוע, שבועיים, אבל זה כן, אנחנו כן בקשר, כן... תמר, אני חייב להגיד לך, את אישה מרגשת, את עושה לי צמרמורות, אני אוהב אותך, לא מכיר אותך, את גבורה, את מדהימה. תני, רגע, תודה. קבל, אני פשוט רוצה להגיד לכולם לדבר בהצבעה, וכמובן, תמר זה ניר, ניר בבקשה, הבמה שלך. אני מתה, אני אראה לך להחזיק את עצמו יותר, אני מרגישה את הוורדים שלו. לא, אני כאילו, אני מרגיש, כאילו, אני ממש אוהב אותך, את אישה ממש מקסימה, מרגשת, ורואים איזה לב ענק יש לך,
ואני אומר לך, באמת, אני אישית מעריך אותך, ומעריט אותך אפילו. ממש, כל הכבוד, ועל הכנות, ועל היושר, וכמה שאהבה את מפיצה, וכמה עזרה את נותנת לנשים, זה פשוט מהמם. כל הכבוד לך, באמת. אישית, אני ממש, ממש מאוהב בך. תודה רבה. והנה גלעד עולה, עוד שנייה הוא מתחבר, ושגלעד עולה זה אומר שיש לו כבר שאלה, נכון גלעד? אהלן גלעד? אהלן. אהלן. גלעד. אהלן תמר. לפני שגלעד יגיד, בכל ספייס אנחנו דואגים, זה כמו ב-GPS, שיהיה לך 3 נקודות כדי שתמצא את עצמך, אז אתם בישראל, אנחנו יש לנו כבר 4 נקודות, יש לנו נקודה באירלנד, וגלעד באמסטרדם, אז יש לנו 4 נקודות, אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים. ואני בפלסטין, אז 5. 5, כן. גלעד, בבקשה. כן, מעבר להתרגשות של ניר, ניר הוא יותר מתרגש בינינו, למרות שגם אני. אותי מדהים ואני לא הקשבתי להכל, אני הקשבתי ופשוט הייתי עסוק באמצע, זאת הבורות של עצמי, וכמה אנחנו בעצם לא יודעים, וכמה אנחנו בעצם, זאת אומרת, אנשים שבעצם רחוקים מזה, לי אישית אין מושג, את יודעת, את מדברת על מינוחים בגיעים, ואת גם מקפידה עליהם, שאני מרגיש פתאום... עם דעות קדומות ועם חשיבה מאוד לא פתוחה, ואני פשוט רציתי, את יודעת, לומר את זה בפה מלא ולהודות בעניין ולהודות לך על וזה לא רק הנושא הזה של פונדקאות, אני מדבר באופן כללי, הבהירות שבה את מדברת על הדברים, החדות והדרך שבה את מציגה אותם גורמת לי להנאה מרובה, ורציתי להודות לך על כך. תודה רבה, ולא לשכוח להודות לחגי על היוזמה. חגי, כן, חגי. תודה, אני רק רוצה להזכיר לכולם שהספייס הזה מוקלט, במשך ה-30 יום הבאים, כל אחד יכול להזין לו, אם לא היה לכם זמן. אני תמר, אם פעם תרצי ללמוד איך לשחות במי קרח, גלעד הוא הבן אדם הנכון, זה התחביב שלי. אז אני חושבת שראיתי את האתר שלך או משהו. לא, אין לי אתר, אני פשוט פרסמתי איזושהי תמונה משבת אחרונה. יש לי גם כן עוד כמה וכמה תחביבים, יש אומרים מוזרים, אבל כן. כן, הוא גם עומד על מסמרים בדרך כלל, אנחנו מכירים ואוהבים את גלעד מאוד, והוא המומחה שלנו לענייני עמידה על מסמרים ושחייה במי קרח. זה שני תחומים מאוד חשובים. כן. לגמרי. יש עוד שאלות? מישהו רוצה לשאלות? עוד אם רוצים לעלות לדבר? הנה, ניר, בבקשה. אוקיי, אני מפחד לשאול שאלה, כי אני בטוח שדיברתם על זה, אבל תמר, יש לי שאלה, כאילו, שאת עושה דבר כל כך נפלא באמת, וכל כך מרגש, אבל כאילו עכשיו שאת מסתכלת אחורה, אז את ממש, אני מאוד מאוד מקווה, ואני מקווה לשמוע שזה ככה, נכון, את מאוד גאה בעצמך, ואת מרגישה שליחות, כאילו שאת עושה את זה, או שזה זה כאילו, לא יודע, בשבילי זה שליחות מה שאת עושה. את גם מרגישה ככה, או שזה רק ככה אני נראה לי? כי זה בשבילי מה שאת עושה, זה ממש שליחות. אז יש לי שתי תשובות, שתי התשובות הן כן, אבל כשהייתי מרצה על תהליך הפונדקאות שלי, אני עשיתי יותר כסף מהרצאות מאשר מהפונדקאות עצמה, עד שכל הפונדקאיות התחילו להיות רהוטות ואינטליגנטיות ומרצות, ואמרתי, טוב, אני סיימתי את תפקידי. אז תמיד הייתי מסיימת את ההרצאה באיך אני מרגישה כלפיו, אני מצד אחד מתה מפחד שיום אחד הוא ידפוק לי בדלת ויגיד את חייבת לי, את צריכה לגדל אותי, ואני סקרנית לגביו, ואני מרגישה גאווה גדולה כי עשיתי משהו טוב. אז זה דבר אחד. הדבר השני הוא שאני עד 2018, שהוא היה בן 12, בערך מאז שנולד הבן שלי הקטן ב-2013,
ואני אליו גם נקשרתי מרגע שהופיע הפס השני על המקל, ועוד לפני שהוא נכנס לשם בכלל, רק התחלתי לתכנן אותו. אז הפסקתי להרצות והפסקתי להיות פעילה בנושא, כי באמת היו מספיק נציגות ראותות, ואז ב-2018 הייתה, סחף את מדינת ישראל גל של הומופוביה במסווה הגנה על זכויות אדם, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, בעקבות שינוי חוק הפונדקאות, שכלל יחידניות אבל לא הומואים, וכולם פתאום התחילו להגן עלינו, בלי שאנחנו צריכות, ואז התחלתי, ואז חזרתי אל מול המצלמות, ואז גם עברתי לאינטרנט, מפמיניסטיות ואבירי זכויות אדם, שאמרו לי שבגללי נשים לא יכולות לצאת ממעגל הזנות ודברים כאלה, ואז הרגשתי צורך להצטרף לקבוצת תמיכה, אז הצטרפתי לקבוצת רק פונדקאיות, ושם כאמור גיליתי שיש המון כמוני, ויש לנו דירקטורית מהצפון, ועורכות דין, ורופאות, וכאילו מה שאתם רוצים, כל המקצועות החופשיים והלא חופשיים, מנהלת בית ספר, וגם נחשפתי לזה שיש ניצול, זה פשוט לא ניצול של מצוקה כלכלית, כמו שאמרתי, אלא של טוב לב ושל תשוקה עזה לעשות את התהליך הזה, כי להרבה נשים זה חלק מהגשמה העצמית שלהם. ואז כשגיליתי שיש גם עוולות, והתחלנו לדבר עליהם בקבוצה מה אפשר לעשות בנידון, ונתבנו, אז נהייתי בעצם פונדקאית אקטיביסטית בעל כורחי. אני לא התכוונתי להיות פונדקאית אקטיביסטית, לא התכוונתי להיות פונדקאית מייצגת אחרי שכבר התחילו להיות פונדקאיות אחרות, אבל יש לי את הקטע הזה, ויש להרבה פונדקאיות הקטע הזה, שאנחנו חושבות שאנחנו צריכות להציל את העולם. ואז באמת נהייתי פונדקאית אקטיביסטית, ואני חושבת שאפילו יותר מהמעשה הטוב, יותר משאני גאה בזה שהבאתי לעולם את דולב בשביל חיה ואייל, אני גאה בפעילות האקטיביסטית שאני עושה בתור פונדקאית, שהיום מי שרוצה להיות פונדקאית מגיעה לקבוצה שלנו, יודעת מאיזה נורות אדומות להיזהר, יודעת להתייעץ, ונשים הרבה יותר מודעות בזכותי. ובזכות חברותיי, כן, ובזכות הפעילות האקטיביסטית שלנו, גם לזכויות שלהם, שזה מאוד מאוד חשוב. אין לי מילים חוץ מלהגיד כל הכבוד. תמר, מה עם הנורות האדומות האלה, ולמה, ומאיפה הן באות, ולמה את חושבת שהן בכלל קיימות? הנורות האדומות קיימות, כי בניגוד למה שנשאלת, איילה שאלה, מי זכאי לעבור תהליך פונדקאות, הקריטריונים של משרד הפנים מגדירים מאוד מאוד במדויק, וגם נאכפים, בקשר למי זכאי להיות צד לתהליך פונדקאות. הדבר שלא מפוקח בכלל, זה מי יכול להיות מלווה, או כל מיני סוכנויות ואנשים בדרך, שאני לא אוהבת שאומרים שהם גוזרים קופון, כי אלה הם שעושים את העבודה טוב, עושים באמת עבודת קודש. אני חושבת שלנו היה יכול להיות תהליך הרבה יותר קל, אילו היה לנו ליווי, למרות שמרב לוי פונדקאות חובקת, שלא עשינו אצלה, אבל היא כן נתנה לנו את כל התמיכה שצריך, אמרה לי שהיא לא הייתה מקבלת אותי, פשוט כי אני לא מתאימה לפרופיל של פונדקאית. רגע, אני רק אגיד לילד שאורצ'וק צריך, אני מדברת, צריך שקט, אתה לא רוצה שאני עובר אותך לשם? אז הליווי הוא גם מאוד מאוד עוזר בחלק הבירוקרטי, הוא חוסך בחלק הבירוקרטי, התהליך עצמו זה תהליך מאוד מאוד שיכול להיות, עם המון הרים וגבעות ופיתולים ו-ups and downs רגשיים, גם כי לא לכולם זה מצליח ישר בהפקדה ראשונה, ולפעמים יש הפלות, ולפעמים יש עיבודי הריון, והיו לנו בשנה האחרונה שתי טרגדיות, אחת של לידה שקטה בשבוע 35, ואחת של פונדקאית שנקרא לה הרחם בלידה והתינוק שרד שבוע. ואלה דברים של ליווי טוב, ממש עושה את ההבדל בין לצאת מזה מצולקת לכל החיים, לבין לצאת, כן, לא חוויה שאף אחת הייתה רוצה לעבור, אבל כן עטופה ומטופלת וכמה שיותר מוגנת. אז הבעיה היא שהתחום הזה הוא מאוד מאוד פרוץ, וכל מי שרוצה, עקרונית, יכול להציג את עצמו כמתווך ומלווה פונדקאות. והחלק הבירוקרטי הוא נורא קל, ויש סוכנויות שכן יגידו לך, את השביעי בתור. ויש סוכנויות שיגידו לפונדקאית, את בת 38, את חייבת לקחת את הזוג הזה, למרות שהוא לא מתאים לך, כי את לא רוצה שיצא לך שם של סרבנית בוועדה. אין דבר כזה שם של סרבנית בוועדה. לפונדקאית מותר לבחור את הזוג שלה.
פונדקאות, אנחנו כל הזמן מדגישים שזו מערכת יחסים. אז כמו שבעבר היו אומרים לילדה בת 14, את לא יכולה להגיד לו לא, אנחנו בחרנו לך את החתן, את מתחתנת איתו. היום כבר לא עושים את זה. אותו דבר בפונדקאות. וזה שאת הסיכוי האחרון שלהם לילד, כל זוג שמגיע לפונדקאות, את תהיה הסיכוי האחרון שלו לילד. המניפולציות הרגשיות שעושים, והאיומים האלה של את עלולה להיות, עלול לצאת לך שם של סרבנית, או נגיד, את חייבת להסכים שיפקידו לך תאומים. לא, יש פונדקאיות שלא מסכימות שיפקידו להם תאומים. יש פונדקאיות שלא, שרוצות להתחיל לפחות שלושה ניסיונות ראשונים, על בסיס של המחזור הטבעי שלהם, ורק אם זה לא עובד לעבור לתהליך הורמונלי, שגם זה אפשרי. ונורות אדומות זה כשאומרים לך, דברים כמו אי אפשר, כמו את חייבת, שבעצם מסתירים ממך את, את הזכויות שכן יש לך. באמת, רציתי לשאול בנושא הזה, מהזמן שאת עשית את הפונדקאות, עד היום בעצם השתנו המון דברים, כולל גם המערכת הרפואית למדה איך לעבוד עם פונדקאית והורים מיועדים. וואי, המערכת אצלנו לא ידעה לעבוד עם פונדקאית והורים מיועדים. אני גם לא אמרתי רק תמר אילם, כי גינדין זה השם שלי מהבית, ואבא שלי רופא שכל הרופאים מכירים. לא רציתי שידעו שאני דוקטור, ולא רציתי שידעו שאני הבת של גינדין. אמרתי, אני לוקחת את זה כחוויה אנתרופולוגית, לראות איך מתייחסים לפונדקאיות. וזה היה מזעזעה. לא נתנו לי תוצאות של בדיקות שלי, כי השם על המבחנה היה של חיה. כשעשו לי את ההפקדה, הרופר על חיה דף עם רשימה, טבלה כזאת של עוברים, ליד כל אחד מהם היה מספר, אמרתי, מה אומרים המספרים ליד העוברים? מתעלם ממני. מה אומרים המספרים ליד העוברים? מתעלם ממני. אחרי איזה חצי שעה, אומר לי, אני מסביר לה, ואם היא תרצה, היא תסביר לך. אחר כך ששאלתי את האחות בחדר של ההפקדה עצמה, מה אומרים המספרים ליד העוברים? היא אמרה לי, זה מדד לאיכות העוברים, שזה 4 מילים לעומת 9 שהוא אמר לי. כאילו, מה בעיה להגיד לי את זה? ועל גיליון המטופל שלי היו כתובות התרופות שהיא לוקחת, ולא היו כתובות האלרגיות שיש לי. שיש לי גם אלרגיות לתרופות, אם אתם רוצים פעם להרוג אותי, אז תשאלו אותי, אני אגיד לכם מה לשים לי בתי. אז אחרי שאני יצאתי עם זה לתקשורת, אז בהתחלה, דובר אסף הרופא, שהיה אז לא דובר מקצועי, אלא סגן מנהל בית החולים או משהו כזה, אמר לעיתונות, מדובר באישה שמכרה את גופה. לא שאני חושבת שזה תירוץ לא לתת לבן אדם טיפול לפי חוק זכויות החולה, אבל זאת לא תגובה לעניין. ורק אחרי שהלכתי לעוד כלי תקשורת ברמה הארצית, כי הפעם הראשונה הייתה מקומית, אז התקשרו אליי וביקשו שאני אשטח את כל טענותיי, ועשו ישיבה ושינו את הנהלים. ועכשיו רופאים וצוות בבתי יולדות מכירים יותר את הפרוצדורות, יש להם נהלים מסודרים? קודם כל יש את ה-IVF ויש את הבתי יולדות, אני חושבת שבמחלקות של יולדות יותר מכירים את הנהלים, ולמיילדות גם יש מין תכונה כזאת להיות קצת יותר אמפתיות, אבל רופאי IVF יש כאלה שממש כאילו מבינים שההיריון הוא של הפונדקאית, שהם צריכים להתייחס לפונדקאית בתור הפציינטית, אבל לצערנו אנחנו עדיין נתקלים ברופאים, שהייתה פונדקאית שאמרה, הרופא רצה להוכיח שהוא סופרמן על חשבון הגוף שלי. אז לא כל הרופאים, במיוחד רופאי פריון, לא רק בקטע של פונדקאות, גם שזה פריון של אותה אישה, לא תמיד זוכרים שהכלל הראשון הוא ראשית כל אל תזיקו. טוב, זה תחום מאוד רחב של רפואת נשים, שהוא כיום נמצא בדיונים ובהכרה מחדש של יחס בין רופאים לנשים. נכון, וטוב שכך. סוף סוף, כאילו. הגיע הזמן אחרי כל כך הרבה שנות רפואה. כן. והנה, נכון. אורי רוצה לשאול שאלה, אורי בבקשה. היי תמר. היי אורי. גילוי נאות, אני אח של פרופסור בידר. אנחנו עושים כמובן פונדקאות. השאלה שלי היא, מה כמות הפונדקאות שיש היום בארץ?
אני לא יודעת בדיוק את הסטטיסטיקות, הן כן נמצאות באתר של משרד הפנים. זאת גם שאלה שצריך להגדיר יותר טוב, כי יש שלוש תשובות שונות לכמה הסכמים מאושרים, לכמה הריונות מתקבלים ולכמה ילדים נולדים. גם כי לא כל הריון מסתיים בילד וגם כי חלקם מסתיימים בתאומים. אני חושבת שזה כמה מאות בשנה, אבל אני ממש לא יודעת, אל תתפסו אותי במילה. אני הייתי ב-2006, 10 שנים אחרי אישור חוק הפונדקאות, והייתי לדעת הפונדקאות ה-206 בארץ. אבל מאז התחום מאוד מאוד התרחב, לא מעט בזכות ההופעה שלי בערוץ 10. יפה, בהצלחה, תודה. תודה רבה. תודה על השאלה. לאן, כאילו, השאלה שלי, הבאה שרציתי לשאול אותך, זה באמת על האם יש איזה לובי או איזה קבוצה מלבדכן או באיזושהי צורה שעובדת על להמשיך לעשות תיקוני חקיקה כדי לשפר את החוק, כדי שיסדיר את זה יותר להגנה לפונדקאיות, לעניין של הסוכניות וכו' וכו'. אני יכולה להגיד שבעקבות התביעה שלנו ובעקבות פרסום התביעה שלנו, משרד הבריאות הוציא חידוד נהלים. לא ממש שינו את החוק עצמו, אבל שינו כל מיני נהלים. זה קרה עוד לפני, אני לא הפונדקאית האקטיביסטית היחידה, כל אחת מאיתנו אקטיביסטית בתחום שהיא טובה בו. אז למשל חברתי שירי אור, שגם עשתה שני תהליכי פונדקאות, והיא גם מלווה תהליכי פונדקאות, השתתפה בישיבות בכנסת, באמת ישיבות שהתקבלו בהם החלטות חקיקה, כולל כל מיני החלטות מאוד חשובות, כמו להגביל את מספר ההפקדות ל6. פעם זה היה 6 הפקדות, ואפשר לקבל הערכה, אין יותר דבר כזה הערכה. ומשרד הבריאות, בעקבות התביעה שלנו, חידד עוד נהלים, כמו למשל, היו סוכנויות שלא הסכימו לתת לפונדקאית את האבחון הפסיכולוגי שלה. אמרו להם, את רוצה לראות, את יכולה לבוא למשרד שלנו, אבל לא שולחים לך. והם הסתמכו על חוק, על חוקים של גיוס כוח אדם, חוקי עבודה. אז משרד הבריאות הוציא נייר שאומר, חייבים לתת לפונדקאית את האבחון הפסיכולוגי שלה, כי החוק הנוגע לפונדקאות הוא חוק זכויות החולה. למשל, או שהוציאו חידוד נהלים, זה גם בעקבות התביעה שלנו, וגם בעקבות דברים שעלו בקבוצה, כי אנשים ממשרד הבריאות גם מסתכלים בדיונים בקבוצה שלנו, אז חידדו את הנוהל שזה לא חוקי להחתים פונדקאית על בלעדיות בסוכנות. שזה משהו שלנו היה ברור שזה, איך אפשר לעשות דבר כזה, אבל זה לא היה בלתי חוקי. אז יש דברים, מה עוד? שפונדקאית חייבת לקבל את ההסכם לידיה לפחות שבוע לפני ההופעה שלה בפני הוועדה. כי היו פונדקאיות שלא קיבלו את ההסכם לידיהן. זה שמותר, אני חושבת שהם גם חידדו ש פונדקאית יכולה לבחור לעצמה את עורך הדין בתהליך, שזה גם לא היה מובן מאליו לפני כן. כלומר, כל מיני דברים שאמורים להיות מובנים מעליהם, אבל אפשר ככה לעקוף אותם. אז מאוד מאוד חודדו, גם בעקבות פעילות של חברותיי בכנסת, בוועדות הכנסת, וגם עכשיו פשוט בעקבות התביעה שהציפה את העניינים האלה ועניינים אחרים. ושאת אומרת שהשינויים האלה באים, הם באים ממשרד הבריאות, יש להם אגף מסוים שעוסק בפונדקאות? כן, יש את הוועדה לאישור הסכמים לנסיעת עוברים, שזאת ועדה שמרכזת אותה אתי דקל, וסיפרתי עליה קודם כשהיילה שאלה, ויש גם את אתי סממה, שעשתה את המחקרים הראשונים על פונדקאות, לפני שינוי הפרופיל של הפונדקאית הממוצעת, והיא אחראית על נהלים במשרד הבריאות. שאם אני מבין נכון, אתי סממה עברה גם היא תהליך עם השנים בתפיסה שלה לגבי פונדקאות. כולנו עברנו תהליכים. האמת שאת יודעת, אני קורא אובססיבי של כל מיני טקסטים וועדות וכו' וכו', ואחד הדברים הדי מעניינים שאני קורא בחודשים האחרונים לקראת הסדרת ספייסים, אז כל חומר שמגיע מהכנסת, מהוועדות, אני תמיד מסתכל על המשתתפים, ואין שם אף פונדקאית. אתה רואה, פרופסור זה, דוקטור זה, תדדה, אין אף פונדקאית, הורים מיועדים או מישהו שאי פעם התנסה בזה. מאוד יכול להיות, נגיד, אורית הורוביץ ברעם, היה לה טור
בלוג בארץ בשם פונדקאית אקטיבית, פונדקאית מבחירה, סליחה, שאחרי שהיא כתבה טור בשם הצד האפל של הפונדקאות, היא זומנה לוועדת הכנסת, כדי, או לוועדה, לאישור הסכמים, כדי להעיד ולהגיד מה קורה, אבל התביעה, אחרי שקיבלנו את התביעה, היא ביטלה את הפגישה איתם. כי כן, הצליחו להשתיק אותנו בהתחלה, ויכול להיות שגם שירי הפסיקה ללכת לוועדות האלה, מאותה הסיבה היא גם נתבעת. יש לכם איזה חברי או חברות כנסת שהם כרגע בצד שלכם, בצד שאתם יודעים שהם ידעות שהם בעדכן ועם האוזן קשובה לכם? אני מאוד מקווה שכל הורי הפונדקאות בכנסת בעדנו, אבל יש לא מעט, בעיקר גברים, אבל לפחות אישה אחת. אני לא... הם לא מגויסים לפחות לא באופן פומבי למאבקים שלנו. הנה, איילה, אתה שוב, דרך אגב, איילה זה זאת שהגדירה את מה שאנחנו עושים פה כעיגולים עם קול. זה הגדרה הכי טובה שאי פעם נתנו לספייסים, זה הגדרה של איילה. איילה, בבקשה. יפה. איילה? כן, כן. ערב טוב, שוב. רציתי לשאול אותך, מה את חושבת שהפתרון? האם ליצור מחלקות שמיועדות לאנשים, נשים, לא משנה, אדם, שמעוניין בשירותים, שירותים, אני לא יודעת מילה שאת לא רוצה להשתמש בה. אבל, לא, רק, שנייה, אני לא... אני בכוונה משתמשת במילה שירותים, כי אני רוצה להגיד, אנשים שצריכים ביציות, אנשים שצריכים רחם, אנשים שרוצים ילדים, שיהיה זה הכל מעוגד, במקום אחד, לפנות אליו, ואז יהיה מקום שיעשו את הקרוס, ואומר, שיעשו באמת את המבחנים, מי יכול ומי יכולה, אם בכלל צריך מבחנים. אוקיי, אז מה שאת מדברת עליו, זה באמת סוכנויות, כלומר, יש סוכנויות שכן מתעסקות בדיוק בדברים האלה. אבל זה סוכנויות פרטיות, או סוכנויות שכאילו כמו קופת חולים, או בתי חולים? לא, פרטיות. מי סמם? מי נתן להם את התעודות שבאמת הם יכולים? אף אחד, זהו, שאין תעודות ואין רגולציה, ואין שליטה. הבעיה היא שאם יעשו על זה רגולציה, מה שזה יעשה, זה שרק הקרישים הגדולים, אלה עם הרבה כסף ששם בשביל הכסף, יישארו, והמלוות הקטנות שעושות את זה מהלב, שבאמת רואות את הפונדקאית, הרבה מהן פונדקאיות בעצמן, או אמהות מיועדות בעצמן, שהבינו כמה זה קשה והחליטו לעשות את זה כדי לתמוך באחרות, דווקא הן, אם יהיה צריך רישוי ורגולציה וכל זה, הן ייעלמו. אז רגולציה זה לא הפתרון. אז מה הפתרון? הפתרון הוא אולי יותר פיקוח, לא רגולציה, פיקוח. אלה שני דברים שונים. פיקוח ממה? מבית חולים, מאלה שיוצרים את הצלחות פטרי, מי את חושבת שבאמת צריך לשים את ה... מעבר לעשות את התהליכים בעצם לשני ה... או למשפחה, או למשפחה הזאת, לפעמים זה אפילו משפחות שצריכות איזושהי תמיכה לתהליך, אז מעבר לזה, מה את חושבת? כאילו, הרי כאילו זה לקחת שני גופים, לעשות ביניהם קשר, ושהקשר יהיה טוב, בריא, שבסוף יצא ילד בריא. נכון, אז מלוות טובות, מלוות טובות זה מה שהן עושות, כלומר, הן משדחות, הן קודם כל רואות בהרגשה שלהם מי מתאים, מפגישות את ההורים ואת הפונדקאית, נותנות להם זמן לחשוב, אומרים להם, כאילו תוודאו שאתם באמת, שזה באמת השידוך שלכם, כי זאת עכשיו מערכת יחסים, שיכולה להיות גם 3 שנים, ואני לא יודעת, כאילו אני לא בטוחה שירדתי לסוף דעתך, במה את מתכוונת בגוף הזה, מכיוון שהממשלה לא מסבסדת, ולא, כאילו עושה מה שצריך כדי להגן, כן, אבל לא הכל קשור לכסף. כן, הבנתי, לעגן, הבנתי. אבל את מבינה שכאילו, יש אנשים שיכולים להתחיל תהליך, או נשים שיכולות להתחיל תהליך, והם חשבו שהם, והם צריכות יותר תמיכה בתהליך. נכון, את מבינה, כאילו, בגלל זה אני חושבת ויש את ההשפעה בסך הכל אחרי זה גם. כן, לכן אנחנו מאוד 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 עדות כן תהליכים ליווי. כלומר, אחת השאלות הנפוצות בפונדקאות הקבוצה הפתוחה בפייסבוק, זה אם יש הבדל בין תהליך עם ליווי ובלי ליווי, אם יש משהו שהוא עדיף, וזה ממש, כאילו, זה, אנחנו באופן חד משמעי, הפונדקאיות, ההורים המיועדים לפעמים אומרים, אם לא צריך בכלל, וזה סתם עוד כסף מיותר. אבל פונדקאיות, אנחנו מאוד מאוד מדגישות החשיבות של הליווי, וליווי טוב,
כי כמו שנתתי כמה דוגמאות, יש ליווי שכבר כל כך גרוע שעדיף שלא יהיה. והיום מי שמתקבלת להיות מלווה זה מי שהייתה פונדקאית בעצמה, כאילו מי, מי כאילו עושה את הסינון? אף אחד לא עושה את הסינון, זאת בדיוק הבעיה. שאין סינון ואין רגולציה ואין הסדרה ואין קריטריונים למי יכולה ללוות ומי לא יכולה ללוות, כי הסוכנויות והמלוות העצמאיות בעצם נוצרו מתוך צורך של אנשים שהתחילו את התהליך ומצאו את עצמם עבודים מול סבך הבירוקרטיה והאפשרויות והדברים שצריך לעשות, והבעיה היא שבאמת בגלל חוסר הסדרה בתחום הזה, אז כל מי שרוצה יכול פשוט להכריז על עצמו. גם זה שנגיד, אני לא מעזה ללוות תהליכים. אפילו של אנשים שמאוד קרובים אליי ושאני מאוד אוהבת, אני נותנת להם 5 שמות, אני אומרת להם, תיפגשו עם כולם, תראו למי אתם הכי מתחברים. אני לא מעזה לקחת על עצמי כזאת אחריות. זאת אחריות עצומה. אבל יש אנשים שכן מעזים לקחת על עצמם אחריות, גם אם הם לא מבינים עד הסוף. אני ממש ברורה בעניין, אבל אני, טכנית, מה, מגיעים לרופא שעושה את ההפריה ואומרים לו, אנחנו רוצים, היא מעוניינת? הוא לא מבקש איזה... לא, יש את הוועדה. את מנסה מלא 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 בעצמך, או אם את זוג הומואים. אתם ישר יודעים שאתם, מחליטים שאתם רוצים ויש לכם מספיק כסף. ואז צריך, ואז בדרך כלל, אוספים מסמכים, אפשר לקבל אישור עקרוני, ההורים המיועדים יכולים לקבל אישור עקרוני בוועדה עוד לפני שהם מוצאים פונדקאית, פעם גם פונדקאיות יכלו, ביטלו את זה, אני לא יודעת למה, זה סתם מסרבל תהליכים, ואז או שהם מוצאים לבד, פשוט מפרסמים ברשתות החברתיות שאנחנו מחפשים, הולכים למלווה או סוכנות, אנחנו יכולים פה להגיד שמות, נכון? אז... בטח. השמות שאני תמיד נותנת זה המלוות הקטנות ומהסוכנויות רק את מירב, כי מירב היא אימא בעצמה. שירי עובדת עם תמוז, אז מבחינתי להמליץ על שירי זה להמליץ על תמוז. אין לי ניסיון איתם, אין לי מספיק ניסיון איתם כדי להמליץ עליהם ישירות, אבל הם אחלה נראה לי. אז לפעמים המלווה מוצאת משדכת, אני תמיד ממליצה גם לכתוב פוסט חיפושים, וגם לאפשר למלווה לחפש, כלומר לראות לכל הכיוונים עד שמוצאים, כי באמת הצורך הרבה יותר גדול מהמענה. בבקשה. עכשיו, אף רופא, אני אומרת אף רופא, רופא שמפקיד עובר מופרה של אישה אחת, ברחם של אישה אחרת, בלי אישור של ועדה, זה פלילי. זה באדם כאילו רפואית שבתוך אותו מכון, בתוך הבית חולים, כאילו, זה לא כן מעוגן? זאת ועדה של משרד הבריאות, שזאת אותה ועדה לכולם, מתכנסת אנשות פעם בשבועיים או פעם בשבוע, בתקופתי זה היה בתל אביב, אני לא יודעת היום, וזאת אותה ועדה לכולם. זה לא כמו ועדות הפסקת הריון, שרופא יכול להגיד, כן, אני הוועדה להפסקת הריון, הנה חתמתי. שגם את זה צריך לבטל. אבל... כן, כן. זהו. אני לא רציתי לתת את הדוגמה הזאת. להקיש, זה עמד על הלשוני, להקיש בין הוועדות, אבל אמרתי, אני אשתוק, כי את כל כך רגישה על המינוחים, אז אמרתי, טוב, אני לא אגיד את מה שיש לי. אבל בדיוק לשם אני צעדתי. כן, אז ועדות להפסקת הריון, לא תמיד לצערנו, אבל הרבה פעמים זה סתם כסתח, ו... הוועדה של הפונדקאות באמת בודקת וחוקרת וללא מסו פנים. יש לי שאלה, אני יודע שזה אחר ממדינות אחרות, אבל כמה את חושבת משפיעה הדת, כי את קודם הזכרת שאנחנו מדינת הלכה, וכמה... לא, אני לא, פשוט לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, את צודקת, אני לא בעד מדינת הלכה, אבל כמה הדת בעצם הרב, שאת אמרת שהוא נמצא בעצם בוועדה, הוא משפיע כאילו על ההחלטה של כן או לא. אין לי מושג למה הוא שם. אני מעולם לא שמעתי שאישה... זה לא הגיוני שאת... אני חושבת שהוא שם פשוט בגלל שאנחנו מדינת הלכה. אני לא חושב, יכול להיות שהוא שם כדי לתת לזה גושפנקה... אורצ'וק, אני צריכה שקט.
אני לא יודע, אני, יכול להיות שהוא שם פשוט כדי לתת לזה גושפנקה שזה קביל, כי הרבה אנשים חושבים שפונדקאות זה בעייתי מבחינת ממזרות וזה, למרות ש... מאז שמותר לנשים נשואות, יש גם רבנים שמתירים לנשואות, ויש המון המון פונדקאיות דתיות נשואות. אז זה פשוט נותן את הגושפנקה היהודית. הוא יותר ייצוגי כאילו מאשר בעצם לקובע החלטה. נראה לי, אני לא זוכרת אותו בכלל מהוועדה שלי. אז כנראה זה באמת, אז כנראה זה לא חשוב. טוב, זה גם טוב. אנחנו, דניאל, בבקשה. אני רוצה, חגי, אם אתה ותמר מסכימים לשאול שאלה בנושא לא קשור, אפשרי? לא, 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 לא. תלוי כמה לא קשור, כאילו, אם אתה רוצה לשאול אותי על המצב באיראן, אז אני אפנה אותך לרעיונות שנתתי בימים האחרונים. אבל אם זה... תודה, זה בקשור, תודה. כן, אז... אתם יכולים, אם תעקבו אחריי בטוויטר, אז תראו שאני כותבת יותר על איראן מאשר על פונדקאות. אני יכולה לענות לניר? ניר. כן, הרב נמצא שם כי הסמכות, הסמכות כאילו של בית דין רבני היא על סטטוס ועל מצב משפחתי וכל זה, אז חייב להיות שם רב כדי לבדוק שהביצית תהיה לא של אותה אחת, כדי שלא יהיו ממזרים, כל הדברים האלה, אז כמו כל דבר צריך פה כשרות, כי זאת הסמכות בעצם. הבנתי, אז יש לזה כן משהו. הילה זה נקודה מאוד מעניינת שרק משפטנית בעצם יכולה לעלות, תודה הילה. כאילו להסביר למה הרב שם. יפה יפה. תמר, עוד משהו שאת רוצה עוד להוסיף, לספר לנו? היה לי ממש כיף איתכם. פעם ראשונה שלי בספייס. זהו, שלא תתמכרי לנו עכשיו לספייסים, כאילו, תדעת, אנשים... יו, אני... אנשים פה מכורים קשות. כן, אני מבינה איך אפשר להתמכר לזה, ואין לי זמן להתמכר לעוד משהו. הרבה אמרו את זה לפנייך, אתה יודע. אחרי זה אנחנו רואים כל ערב, רבים מכולם. אני מזמינה אתכם אבל לעקוב אחריי בנושא, בטוויטר אני כותבת בעיקר על איראן. ואם מישהו מכם פה בגלל שאתם רוצים לעשות קמפיין מימון המונים, אז יש לי הרצאה פתוחה על מימון המונים, כי זה אחד הדברים שאני עושה כבר... זה משהו שאני כן מכורה אליו, 7-8 שנים כבר. אז אם מעניין אתכם, אני אבקש מחגי אחר כך... לשלוח לינק להרצאה שאני עושה ביום ראשון, הרצאת מבוא כזאת למימון המונים. את תשלחי לי את הלינק ואני אשים אותו, אני אשים אותו בטוויטר שלי, בחלק מסיכום הספייס פונדקאיות חלק א'. נשמע לי מאמן. הייתה עוד נקודה אחת שרשמתי לעצמי לשאול אותך ולדבר איתה עליה, זה על שיטת K, אבל אולי נשאיר את זה לאיזה פעם אחרת, אם תצטרפי עוד פעם. כן, זה פחות קשור לפונדקאות ויותר לרעיון ולדת בכלל. שזה אני השארתי את זה ככה לסוף, אמרתי שרק פעם נדבר על זה. אז וואו, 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 זה היה ספייס. תמר, איזה כיף לי לשמוע אותך. כאילו, זה פעם ראשונה שאנחנו מדברים שיחה בכל, אחרי שנים ש... נכון, נכון, אנחנו כל הזמן רק מתכתבים. כל הזמן רק מתכתבים, וכאילו, אני רק אספר לכולם, תמר מאוד אוהבת שעל הדף שלה בפייסבוק היא מעודדת ריבים. ומדי פעם מעודדת אותי לריב עם אנשים, כאילו לעשות להם הטרלות, אז זה נחמד שיש מקום לפעמים כזה. כן, מקום בטוח למכות. כן, יו, תמר, איזה כיף, איזה כיף, איזה אושר ושמחה. אז אני רוצה להודות לך כל כך על זה שבאת, ושבוע הבא, באותה... ותודה על היוזמה, זה ממש ממש חשוב. יש פה אנשים שממש אמרו, זו פעם ראשונה שמדברים איתנו במקום אלינו. זאת המטרה שלי בדיוק, כמו שאמרתי, אני עבדן הנאמן של הפונדקאיות, בשבוע הבא תהיה איתנו פונדקאית, בשם נתי לנקי, שהיא תדבר על הסיפור הפונדקאות שלה, על הזווית שלה. אני, ממה שאני שמעתי בחיי סיפורי פונדקאות, ושמעתי הרבה, אין שניים זהים. כל סיפור פונדקאות הוא עולם בפני עצמו. אני אתן לכם ספוילר, שאני, התהליך שלי היה שנתיים בירוקרטיה, ואז תהליך ביולוגי של פחות של פחות משנה, שגם אם זה לא היה תלוי בשאיבת ביציות שלה, אז היה אפילו בדיוק 9 חודשים, והתהליך של לנק, התהליך של נתי, נתי הייתה 6.5 שנים בתהליך.
ועל זה, כן, ואני קראתי ושמעתי את נתי, ונתי תספר לנו על זה, על, על העיקשות ועל התוצאה הנפלאה והנהדרת. אז זהו, אתם יודעים, זה קשה לסיים לפעמים ספייסים, אבל תודה שוב, ותודה לתמר המקסימה והנהדרת, ותודה לכל החברים היקרים שעלו ושאלו שאלות, ודיברו ושלחו לבבות, וזהו, ותודה, תודה, וכולכם כמובן יכולים להקשיב ב-30 יום הבאים לספייס ב... הוא נשאר, אפשר עדיין להקשיב לו, מי שיש לו איזושהי בעיה, שיפנה אליי בפרטי, אני אלמד אותו איך לעשות את זה, וזהו, תמרתי, תשלחי לי את מה שאמרת, תשלחי לי, ואני אוסיף את זה, לגבי הרצאה שלך ביום ראשון, נכון? נכון, כי מימון המונים כן מתקשר לפונדקאות, זה, אני אדבר בעיקר על מימון המונים של דברים יצירתיים, אבל בפונדקאות, העקרונות הם אותם עקרונות. וההרצאה היא ביום ראשון בזום? ב-8 בערב, בזום. בזום. אז את תשלחי לי את הלינק. אבל צריך להירשם, כן. ואני אוסיף אותו. אז שוב, תודה, תודה לכולם. הייתם... חגי, תודה על היוזמה, ותמר, המון תודה לך. כן, אז שיהיה לכולם. תודה רבה רבה. אושר, בריאות ואריכות. תודה, תודה. תודה רבה. תודה, כל טוב. תודה.